בשטחים, גם החוק וגם פורעי החוק פועלים על מנת למנוע גישה של החקלאי הפלסטיני לאדמותיו. פעמים רבות, תקיפות אלימות מצד מתנחלים כלפי חקלאים פלסטינים נועדו לגרום לחקלאים הפלסטינים להפסיק לאבד את אדמותיהם. שמה אתה עושה פה בארץ הזאת בכלל? על פי חוק הקרקעות העות'מאני, נטישה של אדמה חקלאית על ידי בעליה למספר שנים עלולה להביא לאובדן החזקה שלו באדמה. חלס, דרך תביא את המשטרה וזהו. זו בדיוק מטרת התוקפים, המקווים להשתלט על כמה שיותר אדמות פלסטיניות פרטיות. אתה צאצא של אנשים מירדן, לא מפה. תחזור לירדן, זה הבית שלך. אני מפה, אני נולדתי פה. הרבה יותר דורות ממך אני פה. כוחות הביטחון הישראליים, השולטים בשטח והאחראים עליו, עושים מעט מאוד כדי למנוע את התקפות המתנחלים. שמעתם אותי? תרדת, שטח צבאי סגור לצאת מפה מהאדמה. פה, כן, אפשר לצלם אותו, חתום הכל. מצפה יאיר, זה מה שכתוב, חתום, הלאה, אין ויותר מזה ויכוח. הפתרון השגרתי של הצבא במקרים בהם מתנחלים פולשים לאדמות פלסטיניות הוא להוציא צו המגדיר את כל האזור שטח צבאי סגור. כל השטח פה הוא שטח צבאי סגור, מיידית. הצו הוא דרך קלה לא לקחת אחריות ואף עומד בסתירה לפסיקת בגץ. בגץ מורר מ-2006 נועד להבטיח את הזכות של פלסטינים לאבד את אדמותיהם. על פי פסיקה זו, אסור לכוחות הביטחון למנוע מפלסטינים גישה לאדמותיהם בצו שטח צבאי סגור ככלי להתמודדות עם איומים מצד מתנחלים. העותרים בבגץ מורר היו האגודה לזכויות האזרח וארגון רבנים למען זכויות אדם, יחד עם 5 כפרים פלסטיניים שונים בגדה. אחד הכפרים היה אל ג'ניה, שנמצא צפון מערבית לרמאללה, ושתושביו סובלים באופן שיטתי מפגיעה בחופש הגישה לאדמות פרטיות. התנחלויות גוש תלמונים מקיפות את אל ג'ניה ויושבות על חלק משטח הכפר הפלסטיני. אדמות נוספות של תושבי הכפר כבר הופקעו כדי ליצור רצועת ביטחון המקיפה את ההתנחלויות. לפני ט"ו בשבט האחרון אף הותקף הכפר בידי קיצונים שנצפו בורחים לעבר גוש תלמונים. בניסיון לעקר את הבגץ, שוב הגבילו כוחות הביטחון בתקופת המסיק האחרון את הגישה של תושבי אל ג'ניה לאדמותיהם והקשו על הפלסטינים לממש את מקור הפרנסה העיקרי שלהם. בנוסף, היו כמה מקרים בהם עצי זית של תושבי אל ג'ניה נעקרו. בשל כך, ארגון רבנים למען זכויות אדם בחר לקיים את המנהג היהודי של נטיעות ט"ו בשבט יחד עם חקלאי אל ג'ניה באדמות הכפר. קיווינו שהחג היהודי והליווי הישראלי יאפשרו לפלסטינים גישה לאדמותיהם. עוד לפני בואנו, מנעו כוחות הביטחון את גישתם של הפלסטינים לאדמותיהם והרחיקו אותם מממצאי פיזור הפגנות. ומה קרה עם הגעת הפעילים הישראליים? תא השטח שאתם נמצאים בו מוגדר כשטח צבאי סגור. יש לכם 5 דקות להתפנות מרצון, ואם לא, אני הולך להוציא אתכם בכוח. הצבא נימק את הצו בכך שהוא חושש כי מתנחלים מתכוונים להפריע לנטיעות. במקום להגן על הפלסטינים אשר רצו לאבד את אדמתם, החיילים, שחששו מאימות עם המתנחלים, בחרו לרמוס את זכות הגישה של הפלסטינים לאדמותיהם. אני בתור קצין משטרה יש לי חשש, עצם האוטו שאתה נמצא פה, מתיישבים שיצאו, ויבצר אירוע של סדץ פה. הנטיעות נמנעו בכוח, ושני פעילים נעצרו. כמו במקרים רבים אחרים ברחבי הגדה המערבית, כוחות הביטחון התעלמו מפסיקת בגץ ומנעו מהפלסטינים לאבד את אדמתם. זה עץ השלום, לא עץ מלחמה, זה עץ השלום. הם לא צריך לאנשים יהודים וערבים ביחד, הם יזרעו, זה עץ השלום. סיפורם של תושבי אל ג'ניה הוא במידה רבה סיפורם של אלפי חקלאים פלסטינים אשר נדחקים למצב של ייאוש בעקבות גזל אדמותיהם. זה נוגע לכולנו. לאורך ההיסטוריה האנושית, ייאוש של קבוצה מדוקת תמיד היה בשורות רעות, גם לצד החזק. אלוהים מצווה חיים, חיים, לא צינה, חיים, לא אי צדק. אתם חיילים של אי צדק, זה כפר, שאתם עומדים על אדמותיהם. אתם עושים פשע.